שמואל, רשום לי כאן שהחלטתם להתגרש, אפשר לדעת מדוע? אנחנו נשואים באושר כבר 10 שנים ועדיין לא הצלחנו להביא ילד לעולם. ומכוח הנסיבות אנחנו נרצים להיפרד. תחזרו לכאן בעוד יומיים, בינתיים אני אכין את הסכם הגירושים לחתימה. מכיוון שהחתונה שלכם נערכה בשמחה, אני מעוניין שגם שתתפרדו בשמחה. חוזרת להורים. חוזרת להורים. חנה, חנה שלי, לפני שאת הולכת, תקחי את הדבר שהכי יקר לך. תקחי אותו. בעצמך, לקחת את הדבר שהכי יקר לי, וכך עשיתי.